זה שוב ערב שבת, ועוד פעם אני אשמח לשתף אתכם ברעיון קצר על פרשת השבוע. שבת קודשו, אנחנו קוראים את פרשת שופטים. ואני תמיד אומר בבית מדרשי לתלמידי החביבים, כל מה שלומדים בחודש אלול צריך ללמוד במבט של אלול. במבט של אלול זה מבט ייחודי. שויפתם ושויתם תיתן לכו, בכל שעורךו, מפרש הצדק מברדיצ'ו בקידוש הסלוי, כל שעורךו הכוונה לשערי שמיים. בבית דין של מטו, אדם לא יכול לבחור את השופטים שלו. אין בידו למנות את השופטים שישפטו אותו, הלוואי והיה בידינו. אתה מוזמן לבית הדין, והדיינים שופטים אותך. כך היום, כך בימי קדם, כך להשפח. אומר הקדוש הסלוי, אבל בבית דין של מעלה, אדם יכול למנות לעצמו את השופטים. בידו להכריע, האם יהיו אלה שופטים של מידס הדין, קפדנים, או שם השופטים של מידת הרחמים. וזה לפי דברי חז"ל, בדרך שעוד המועדד, מועדד אין לו מן השומיים, כך למדנו במסכת מגילת דף יוד בייז או מוד בייז. כן, זה אמרו במסכת שבת, קוף נון א' או מוד בייז, כל המרחם על הבריאס, מרחמים עולוב מן השומיים. הקודש ברוך הוא נוהג איתנו כדרך שאנחנו נוהגים זה עם זה. אם אדם מרחם על הבריאה, ישמרחם מולו בין השומיים, וזה לא רק בבלי. כך למדנו גם בירושלמי בבו וקמה למד בו ועומד בייס, סימן הזה יהי ביודכו. כך אמרו בירושלמי. כל זמן שאת הוא רחמן, אם אתה רחמן, המוקוים מרחם עולכו. אין חומר רחם, אין המוקוים מרחם עולך. אז כך מבוא בירושלמי בבא קמא, שבת בבבלי, במגילה, במידה שעוד המועדד, מודדים לו מן השמיים. זה חודש אלול, כאשר אנחנו מחפשים עיצות, איך נוכל לעמוד במידה סדין, אין במלוכות יוסים תאולו, כי עוד המין צדיק בו רצה שיעשה טוב ולא יחתו, קל וחומר ענן, יתמי, דיאתמי. עזרא הסופר אומר, רבוני של עולם בו אשתי ונחלמתי להורם פה נהיה לכו, אנחנו צריכים סגולות, והסגולה גדולה ביותר. בדרך שעוד המועדת מועדת אלוהי, שויפתם ושויתם, תיתן לכו בכל שעורךו. תדאג שיהיה לך שויפתים שהם בעלי רחמים, בידך הדבר. ראש השונה ביומה, הם שתי המסכתות שעוסקים בראש השונה ביום הכיפורים בימי הדין. גם בראש השונה י"ז עמד עליו וגם ביום הדף חוף ג' למדנו. כל המעביר על מידוי סוף, מעביר לו על כל פשוב. וזו הבטחה של חז"ל, וכי יש לנו סגולה גדולה מזו. המעביר על מדוי סוף כאשר אדם פטרן, מעביר אין לו על כל פשור. עד היכן הדבורים מגיעים. בסטאנס, מסכת טאנס חוף היום את בייס מספרים, חז"ל סיפור מדהים. והמחס לא יורדו גישונים. יורד רב אליעזר בן הורקנוס לפני הטבע ואמר חוף דלת ברוכס ולא ירדו גישונים. חוב דלת ברוכה של רבי אליעזר בן הורקנוס לא פעלו. ירד אחריו רבי עקיבא ואמר, הוא בקושי פצע את פיו. הובינו מלכנו, אין לנו מלך אל האוטו. הובינו מלכנו, רחם עלינו. ומיד ירדו גשמים. הבי מירני רבונן, התחיל כל רחש בבית המדרש. הלא נפל דבר. גודל הדור, זקן הדור, רבי אליעזר בן הורקנוס. עמד שער וקל לפני הטבע, חוב דלת ברוכה אמר, ולא ירדו גשמים, תלמידו ירד, בקושי פצע את פיו, אמר תפילה אחת ומיד ירדו גשמים. יצא באסקול בין השמיים, לא מפני שזה גדול מזה, אלא מפני
מפניש שזה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר על מידותיו. עד היכן הדבר המגיעים. כנראה שיש לפעמים גזירת שמיים שאי אפשר לבטל, אלא לפנים משורת הדין. אי אפשר לבטל את הגזירה בשורת הדין. כך הייתה גזירת הבצורת בימיהם. כל התוירה של רב אליעזר, כל האבוידה של רב אליעזר, הגדלו שלו, לא היה בהם כדי לבטל את הגזירה. רק לפנים משורת הדין. רק בסגולה מיוחדת של מידו כנגד מידו. כל המעביר על מידו יסוד מעבירנו על כל קשואב. הוא זוכה לרחמים מיוחדים מן השמיים. אגב, רבינו חננאל מביא סיומת אחרת של הסיפור. ובכל מקום שרבינו חננאל כותב שונה מדבר הגמור, כי ידוע שזה מירושלמי, ואכן הסיפור הזה שרבינו חננאל מקורו בירושלמי שם במסכת תענית. רבי עקיבא ירד אחרי רבי אליעזר, ומיד ירדו גשמים. אמר רבי עקיבא, אם שלוחם משה למד ודוימה, למלך שהיו לו שתי בנות, אחת אהובה ואחת צנועה. והמלך אומר למשרתים שלו, כאשר תיכנס ביתי השנואה, מה שהיא מבקשת תתנו לה, אני לא אוהב לראות אותה, אני לא סובל את קולה, תתנו לה מה שהיא מבקשת ותוציאו אותה החוצה. אבל כאשר תיכנס ביתי האהובה, אל תתנו לה. השמיני יש כולך, אני רוצה לשמוע את הקול שלה. קודש ברוך הוא מסב לי תפילוסים של צדיקים. אמר רבי עקיבא, זה שעבר בתיבה לפניי, הוא הבת האהובה. ולכן הקודש ברוך הוא התמוגג לשמוע חוב דלת ברוך אשר רב אליעזר. מי שירד אחריו, משול לבת השנואה. הקודש ברוך הוא אמר, תתנו, תתנו, תוציאו אותו בפניי, ככה אמר רבי עקיבא. ואני תמיה, אבל יצא בעז כל מנה שמיים, ובעז כל הסביר את זה בדרך אחרת. ואני אומר, כולם שמעו את הבת קול, כולם חוץ מרבי עקיבא. ולמה? כדי שאנחנו נזכר למשל הנפלא הזה. חוכמתו של רבי עקיבא, אין ותנו טוב. אבל מכל מקום אחים יקורים, אין לנו סגולה גדולה מזו. השם ציר אחור כתוב בפסוק בתהילים. צל מתפרש בשתי דרכים. אדם עומד מתחת לצל, ואדם גם עושה צל. פשוטו של מיקרו, השם צילחו, קדוש ברוך הוא מצל עלינו, מגונן עלינו, מכל נזק מצורתר, מכל צער, מן הזרם והמוטור והשרב. אז הקדוש ברוך הוא מצל עלינו ומגונן עלינו ושומר עלינו. אבל שני גדול ליוילו, מצלת מברדיצ'ו ורבינו חיים מבלוז'ין. שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד, קידוש הסלבי פשס נוסוי. נפש החיים בשער הראשון פרק זיין בהגו, וכאשר רב חיים מבלוז' מצד אחד, ורב לוי יצחק מברדיצ'ו מצד אחר אומרים אותו דבר, מי לא יקבל את הדברים בחרדת קודש? הקדים את שניהם, השלו הקודש, במאות שנים בשער הגודל, בשלו מביא בשם המדש, לא יודע איפה הוא המדש, הרוב. אני סומך על השלום. השם צילך, כמו צילו של אדם. אדם לא יכול לברוח מהצל שלו, לא יכול לרמות עליו, גם אם יהיה מהיר תנועה. כל תנועה שיעשה, יעשה הצל אחריו. כך הקודש ברוך הוא נוהג עם אדם, כמו צילו. המרחם על הבריאה סברחנו עולם לשמיים, המעביר על מידו יסוד מעביר על כל פשוט. כמה טיפשו ישרים שאיך אפשר להקפיד בחודש אלו. אדם מקפיד על חברו והוא לא מודע לכך שהוא חורץ את גורלו. הוא חורץ את גורלו לשבט ולא לחסד. בידכם הדבר. בחודש אלו כל אחד צריך להיות בטרן. בסלחן, לא לרדוף אחרי הכבוד, לנהוג דרך ארץ זה וזה, לא להקפיד על איש, לרחם על הבריות, להרבות במסעי חסד, כי אחרת איך נוכל לזכות בדין, אין לנו סיכוי, במידת הדין אין לנו סיכוי, גדולים וטובים ממנו אין להם סיכוי.
רק במידת החסד. אז אנא, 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 בימים אלה צריך לרחם על הבריות, להרבות במעשי חסד, ובעיקר לוותר ולמחול ולסלוח, לא להתעקש, ולעולם לא להקפיד איש על רעהו. המעבר המידוי סוד מבין לנו על כל הפשורות. שויפתם ושויתם תיתן לכו בכל סורךו, הלוואי ונזכה. שישפטו אותנו במידת החסד, במידת הרחמים, ולא במידת הדין. ושבת לכולם. שבת שלום.